שלום לשמות מדהימות, שלום לעם היהודי, העם העברי. אדי פה. השעה הגיעה. הולך להיות קשה. לא קל. הימים, השעות, המאתגרים ביותר שהיו אי פעם, לעמנו. זו מלחמה האחרונה. זו המלחמה האחרונה שתפסיק את כל המלחמות. זו המלחמה האחרונה שתביא שלום. זו המלחמה האחרונה שתנקה את האדמה ומה שקורה מתחת לאדמה. וקורה הרבה מתחת לאדמה. עם ישראל, העם היהודי העברי, האמיתי, לא הכוזרי, אף פעם לא חופשי, מזה אלפיים שנה. מדינת ישראל הוקמה לא במטרה שתהיו חופשיים. המלחמות נועדו בגדי שתהיו במקום קשה, שלא תהיו חופשיים, שיהיה כעס, שיהיה כאב, שיהיה סבל. סבל של 70 שנה עומד להיגמר, סבל של אלפיים שנה עומד להיגמר. הרוע הזה הולך להיעלם, אבל הרוע לא הולך להיעלם לפני שהוא יילחם. החושך לא ייעלם בלי מלחמה, בלי לקחת איתו כמה שיכול. במצב הנוכחי קשה לדעת מי נגד מי. הרבה דברים מוסתרים. למה דברים קורים כמו שהם קורים? הדברים התגלו במשך הזמן, ודי במהרה. שימו לב מי משלם, מאיפה בא הכסף. שימו לב למי ומה הם אומרים. ושימו לב למי שהיה. במקומות מסוימים מהכדור הארץ, כדי לעשות פשעים עם ילדים. פשעים חמורים מאוד. הסרטן הזה חייב להסתיים. אי אפשר להמשיך את קיומנו עד שהסרטן הזה לא ייעלם. הוא ייעלם. כי האור כבר ניצח. למרות כל הקושי הזה. כל הכאב. האור ניצח. בגלל שהאור ניצח, אתם רואים את כל החושך, שהסתתר כל הזמן הזה. הוא יחשוף את עצמו בצורה הכי גואלית שיכולה להיות. הוא חושף את עצמו. זה לא הסוף. מי שמושך בחוטים הולך להתגלות. מי שעצר את המלחמות הולך להתגלות. מי שעצר את השואה הולך להתגלות. העם העברי, העם שלנו, הולך להתנקות. כל השבטים האחרים בכדור הארץ יראו את האמת. עליכם להתעלות מעל האיגו שלכם, להתבגר, להביא חמלה לעולם. אתם הבאתם את האמונה באל אחד, הגיע הזמן להביא חמלה לעולם. בני דודינו ישמעאל, הם לא אויבים. מישהו עבד קשה מאוד בשביל לעשות אותה עם אוהבים שלנו, שלמו הרבה כסף, עינו הרבה אנשים, פינו את המודעות, את התודעה, סיפרו שקרים, לשני הצדדים, גם לנו. רחוב מאוד, וכבר אתם מתחילים לראות את זה. אתם מתחילים לראות מה מסתתר פה. מסתתר פה מפלצת, שרוצה שאנחנו נהיה מופרדים כדי למשול עלינו. כי הם נחשוב שאנחנו אויבים אחד לשני, אחד לשנייה. והם יכולים לעשות מה שהם רוצים. No more. הסתיים. חבלי המשיח הגיעו, הולך להיות קשה, קשה מאוד. בעיקר לדעת את האמת. מלחמת העולם הרביעית התחילה ביום שסגרו את העולם ב-2020. השואה המודרנית התחילה שעמדתם בתור לזה. לא כשהנחיתו טילים לפני כמה ימים. זה רק ההמשך. התבונה תתבהר, אני מבטיח. אבל לכם לדעת ולהיות בטוחים בזה שהבורא איתכם, הבריאה איתכם, איתנו, כל העולם. בקרוב הוא, הוא ינחית, הוא יבוא ויתגלה, האמת תתגלה. לא יהיה שום ספק בעיני אף אחד בכוחו של הבריאה. כשזה יסתיים יהיה נפלא. יהיה נפלא. מבטיח. לילדים שלנו מגיע חופש, מגיע שלום, מגיע בריאות. אוויר נקי, מים נקיים, אוכל נקי. דורות המשך של שלום לכל כדור הארץ, זה מגיע. האמת זה כבר פה. קצת מוקדם להגיד לכם את זה, אבל אני אגיד בכל זאת. כבר יש שלום. יש כבר שלום. רק הקליפה החיצונית שאנחנו עדיין רואים צריכה להתנקות. ברגע שהקליפה החיצונית תתנקה, אתם תראו את השלום. יש לנו הרבה עזרה. האור לצידנו, אלוהים לצידנו, לכולם, לא רק לעם יהודי. אנחנו עם הנבחר בגלל מה? שיש לנו אחריות להחזיק אנרגיה מסוימת, להחזיק את הדורות. אנחנו המלח בתבשיל כל העמים האחרים, תבלינים שונים. בלי מלח התבלינים האחרים, לא תטעמו אותם. כולנו תבלינים, כולנו יפים, כולנו חשובים. אין דבר כזה עם אחר שהוא יותר חשוב מאיתנו. תוציאו את זה מהראש שלכם. יש לכם אחריות. אחריות היום זה חמלה. נביא את החמלה לעולם. לעזור אחד לשני, לשמוע אחד על השני, לתת, להעניק, לאהוב. לא, לא משנה מאיפה הוא בא, לא משנה איזה עיר, איזה דת, איזה אמונה. כולנו ילדים של אלוהים. אדי בן אברהם, אוהב אתכם. Call todo y esto